אז לאחרונה דיברתי עם כל מיני סוגי עסקים, בין אם זה סוכנות שיווק, חברות תוכנה ואפילו חברות e-commerce שרוצים להתחיל ולהכניס אוטומציות עם AI, ואני רואה שיש כל מיני צרכים שצריך להבין לפני שמתחילים לעשות את זה, כל מיני שאלות, האם יש לי ChatGPT Pro, האם זה מספיק בשביל להתחיל להשתמש ב-API וכו' וכו'. אז מה שעשיתי, פשוט עשיתי צ'קליסט של 3 צעדים, שפשוט אני אראה לכם אותו היום, ואחרי יהיה לכם את הצ'קליסט הזה, תוכלו בקלות לבנות את האוטומציה הראשונה לעסק שלכם, ולהתחיל לראות תהליכים שעושים להם אוטומציה עם AI, לחסוך קצת זמן, אולי להגדיל את התפוקה של הצוות וכו'. אז הדבר הראשון בעצם שאנחנו צריכים להגדיר, קודם כל קוראים לי יונתן, אני מתכנת מאיזה גיל 13, בשנים האחרונות אני בונה מערכות AI, SaaS Platforms וכל מיני כאלה, אני משתף בערוץ הזה את הדברים שאני בונה, את AI Agents, איך אני בונה פלטפורמות וכו' וכו'. אז ככה שיש לי ניסיון ברוב הדברים שאני מדבר עליהם, וכן, בניתי הרבה מהמערכות האלה, וביום יום אני בונה מערכות. האמת, מערכת מגניבה שבניתי אתמול, שחוסכת לי המון זמן, ואני חבל שלא בניתי אותה לפני, זה מערכת שלוקחת קבלות מגוגל דרייב, פשוט עושה להם ניתוח ומעלה אותה לגוגל שיטס, ואז אני יודע בדיוק כמה עולה לי, ואז אני שולח את זה לצוות שלה, לעורך חשבון וכו'. אז הדבר הראשון שצריך באמת להבין, זה מה אנחנו רוצים לבנות. בעצם, הרבה אנשים שאני מדבר איתם, או שהם לא יודעים איך להתחיל, או שהם בונים תוכנית של איזה חודשיים, 3 של וואי, אני רוצה לבנות את זה ואת זה ואת זה ואת ההוא ואת ההיא ואת ה... מה שקורה זה שצריך שנייה לעצור, כי ברגע שאתה בונה יותר מדי, ואתה לא יודע איך באמת זה עובד, אז אתה סתם כאילו מבזבז חודשיים, 3. בסוף אתה רואה, תוך שבוע אתה בונה איזה משהו, ורואה שוואלה, זה עובד קצת אחרת, זה עובד קצת שונה, ואז כל התוכנית הזאת של החודשיים, 3 הזאת שניסית לבנות, פשוט לא רלוונטית בכלל, ואז אתה צריך לחזור ולעשות דברים. אז הדבר הראשון שצריך לעשות זה להגדיר מה אנחנו רוצים לבנות, לפני שאנחנו בוחרים בכלל את הכלים הנכונים. אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים לעשות לזה אוטומציה עם AI, וכמה כרגע זה עולה לנו. וזה משהו שמאוד חשוב, רוב האנשים שאני מדבר איתם כרגע לא יודעים כמה זה עולה להם עכשיו, ואז ברגע שאני אומר להם, לא יודע מה, זה הולך לעלות $500 או 10,000 שקל, אז הם לא בטוחים אם זה שווה או לא. אבל אם אני מסתכל ויש לי עכשיו טבלה, אני יודע שזה נגיד, יש לי משימה שלוקחת לאיש צוות 150 שקל, וזה משהו שלוקח נגיד כל יום שעה, אז נגיד יש לנו 5 שעות בשבוע, אז זה פר, נראה לי זה 750, אז זה פר ראש צוות, פר איש צוות אחד בצוות, נכון? ועכשיו מכפילים את זה ב4, ואז כאילו ככה זה עולה לי פר המשימה הזאת, בחודש. ואז אני יודע שזה עולה לי 750 כפול 4, 3,000 שקל בחודש, פר איש צוות, ובשנה זה עולה לי 36,000. יפה. עכשיו, אם אני עכשיו חוסך זמן משעה של עבודה, זה הופך להיות, אז זה 5 שעות בשבוע. אם זה משעה של עבודה הופך להיות 10 דקות, אז הורדתי את הזמן ב6, פוטנציאלית, כי אני אעשה סרטון נפרד על האם באמת אפשר לעשות אוטומציה להכל. בקצרה לא, אבל אפשר לחסוך הרבה זמן. אז אני מוריד את ההוצאות ב6, ואז כאילו לא יודע, מ-3, זה הופך להיות 6,000, זה בשנה, סליחה. זה הופך להיות 6,000 בשנה, וחסכתי פה מלא זמן, מלא זה, ואולי התפוקה עכשיו עולה, הצוות פחות מתעסק בדברים ידניים וכו' וכו'. ברגע שיש לי תמונה כזאת, מאוד ברור לי מה לבנות, כמה עולה לי, כמה מכניס לי, מאוד קל לי לקחת החלטות. אם אין לי את הדבר הזה, קשה לי מאוד לקחת החלטות, ואז בעצם אני בונה איזושהי טבלה או לא יודע מה, איזה בין 1 ל3 דברים שאני רוצה להתחיל לבנות, ומתחיל לעשות אותם. לא בונה איזה ויז'ן מטורף, כמובן, טוב שיש ויז'ן ולדעת לאן הספינה הולכת, אבל לא צריך להתחיל מזה, ובאופן כללי לדעת, אוקיי, אני רוצה עוד 2-3 כבר שיהיו לי מערכות AI, כבר לחסוך כך וכך זה, אבל ברגע שאתה תבין איך מערכת אחת עובדת, תוכל בעצם להשליך על הדברים האחרים. אז זה הדבר הראשון, באמת לבחור, שזה אולי אפילו הכי חשוב, לבחור מה אנחנו רוצים לבנות. הדבר השני זה להשיג API key. היום שאתה כותב ב-ChatGPT, שולח לו כל מיני דברים, פרומפטים, שאלות, וזה, זה לא באמת prompt engineering, אתה סך הכל שולח הודעות. עכשיו, מה קורה? קודם כל, הוא מאומן על הדאטה שכבר, טוב, תכף אני אדבר על זה, יש נקודה פה למטה, אבל מה שקורה זה שאתה שולח הודעה, בעצם יש פה את הצ'אט, אתה פה כותב איזושהי הודעה, זה הולך לפה, ואתה מקבל תשובה, כן? הוא חושב וזה הולך תשובה. מה שקורה זה שמאחורי הקלעים, זה קורה לאחד מהמודלים של OpenAI, לא ניכנס לזה האם זה המודלים שהם נותנים לציבור וכו', אבל הם קוראים למודלים שלהם. ואז מה שקורה, זה שכדי לגשת למודלים האלה של OpenAI, שכל יום יוצאים, היום יצא, לפני שבוע יצא GPT-5, כל פעם הם מתחדשים ויוצאים חדשים, נכון? כדי לגשת למודלים האלה, בין אם זה GPT-5, Gemini, Claude,
כל המודלים שיש לנו, עולם וזה, אנחנו צריכים להשיג API Key, שייתן לנו בעצם גישה למודלים האלה. אוקיי? אני הכנתי כמה סרטונים בערוץ שאפשר לראות פחות או יותר איך לעשות את הדברים האלה. יש פה סרטון על איך להשיג Key עם OpenAI, יש פה סרטון על איך להשיג את זה עם Gemini, והתהליך הוא די זהה בכל הפלטפורמות. באופן כללי צריך ליצור שם חשבון, להטעין שם $5, ואז מינימום $5, ואז אפשר לקבל את ה-Key הזה ולהתחיל לעשות דברים. עכשיו, לפני שאני אכנס שנייה, אני רוצה שנבין איך טוקנים עובדים. כי זה שונה ממה שאתם רגילים לעבוד איתו עם ChatGPT, אם עד היום לא בניתם שום AI Workflow. אז יש 3 הבדלים. כל פעם שאני עכשיו קיבלתי עכשיו מפתח API, יפה. כל פעם שאני עושה קריאה, לוקחים ממני כסף. זה לא משהו בשמיים, אפשר להיכנס לפרייסינג ב-OpenAI, ולראות ממש כל מודל כמה עולה. לרוב זה כמה סנטים, 0.00 משהו דולר. נניח בדיקה האחרונה שעשיתי עם איזה לקוח, עלה לנו 0.25 שקל פר קריאה או לא יודע מה, אבל זה תלוי בכמות הדאטה שאתם שולחים למודל הזה, וזה תלוי גם כמה זמן לוקח לנו לחשוב, להוציא את האוטפוטים. אוקיי? אז ככל שבאמת יש לנו יותר דאטה, אז ככה יעלה לנו יותר כסף. כן, הדבר השני שצריך להבין זה שזה שיש לי ChatGPT Pro, זה ממש לא קשור, זה מוצר אחר לגמרי, ה-API שלהם זה מוצר, לרוב החברות האלה יש מוצרי API, בסוף הם עושים את רוב הכסף משם, כי הם רוצים שאנשים ישתמשו במודלים שלהם, יבנו את הדברים שלהם, כל פעם שקוראים לקריאות מן הסתם זה לוקח כסף, אז זה הדבר השני שצריך להבין. והדבר השלישי שקרה לי עם כמה אנשים זה שהם פתאום הלכו, אז מה יקרה? אתה תיצור חשבון, אתה תלך לפלטפורם.openai.com, אתה תקבל שם את הכי שלך, ואז יש פה גם את הדבר הזה שקוראים לזה פלייגראונד. אז את הפלייגראונד, מה שתוכל לעשות פה, זה פשוט לבדוק כל מיני מודלים. אתה תוכל לבחור את המודל הכי חדש שיצא עכשיו, אתה תוכל לבחור את ChatGPT 5, אתה תוכל לבחור את 4.1, אתה תוכל לבחור את מיני, ואתה תוכל לעשות את אותם דברים כביכול שאתה עושה ב-ChatGPT. אממה, אתה תתחיל לשאול שאלות ותתחיל לעשות דברים ותראה שהוא נותן תשובות מאוד לא טובות, והוא לא מצליח לענות על דברים שב-ChatGPT הוא מצליח. למה? הסיבה היא שקודם כל הוא מאומן על הזיכרון שלך כרגע, יש לך היסטוריה איתו, אז הוא יודע כבר, הוא קצת מכיר אותך. הדבר השני זה שהוא לא מתוכנת למשימה שאתה רוצה לבצע. זה איפה שנכנס מה שקוראים לו Prompt Engineering, שבעצם אתה מתחיל לתכנת את הבוט, להתאים אותו, את הצ'אטבוט למשימה שאתה רוצה לעשות, ואז כבר צריך קצת, אני לא אכנס למה צריך פה, אבל באופן כללי צריך שכאילו, אתה מתחיל בעצם עם איזשהו דף נקי, צ'אט נקי, לא צ'אט GPT. בצ'אט GPT מגדירים אותו לכל מיני דברים, אתה צ'אט שעונה על שאלות, והתפקיד שלך זה לתת תשובות רחבות וזה. כשאנחנו מתחילים עכשיו עם empty sheet, עם דף נקי של בינה מלאכותית כביכול, אז אנחנו יכולים עכשיו לעשות כל מיני התאמות לעסק שלנו וכו' וכו' וכו'. אז לא להיבהל אם זה בהתחלה נותן תשובות שאנחנו לא רוצים, מה שאנחנו נצטרך, אני תכף אגע בזה, איך לשפר את זה ואיך לעשות את הדברים. יפה, עכשיו זה 2 נקודות שחשוב להבין, מה אנחנו רוצים לבנות, להשיג API Key, ואת ההבדלים בין, עכשיו שאני מתעסק עם ChatGPT, לבין עכשיו שאני בונה אוטומציות בתוך העסק שלנו. הדבר השלישי והכי חשוב, זה להקליק סאבסקרייב ולעקוב גם בלינקדאין, גם ביוטיוב, כדי שתוכלו לקבל עדכונים לסרטונים הבאים שאני מוציא. אני משתדל לעשות 1 ביום, אבל בעזרת השם ונראה. אבל טוב, תכלס עכשיו באמת לנקודה השלישית. צריך כלי שעוזר לנו לבנות את האוטומציות האלה, מן הסתם, שבטוח, כן. אז יש לנו כל מיני כלים, כמו make.com, Zapier, N8N. אני ממליץ על N8N, בגלל שהוא הכי קרוב לקוד. עשיתי סרטון אתמול, שתוכלו לראות מה אני ממליץ, make לעומת Zapier, לעומת N8N, מה ההבדלים ביניהם, באיזה שלב אתה נמצא, ולמה כדאי לך להשתמש בכל אחד מהם, אז סרטון שכדאי לצפות בו. אבל באופן כללי, מן הסתם לכל עניין לגופו, אבל באופן כללי אני ממליץ לאנשים להשתמש ב-N8N, הסיבה היא שהוא מאוד גמיש, הוא לא קוד, אבל הוא עדיין גורם לי להיות מהיר, כמו לכתוב קוד. כמובן יש לו גם מגבלות, אבל הוא גמיש, אפשר לבנות אותו מערכות הרבה זה, אפשר לבנות איתו בצורה מהירה, וקל יותר לתחזק את המערכות וננהל אותם, לעומת make.com או Zapier, שהם קצת פחות טכניים, ובגלל שהם פחות טכניים, אז קצת צריך להתעסק איתם יותר,
ולפעמים זה קצת מעצבן וכו'. האנלוגיה שאני הולך לתת זה פשוט make.com versus לעומת N8, לעומת פייתון. לפעמים גם אנשים יצטרכו custom code, אבל לא נדבר על זה. להתחלה מספיק N8 או make.com. אז אם עכשיו אני בא ובונה בניין, אני יכול לבנות אותו לבנה ידנית, ולחכות שיהיה זה, וזה ייבנה בסוף. או שאני יכול להביא איזה מכונה שתעזור לי לבנות את הדברים האלה, וכל מיני מנופים וכאלה דברים שיעזרו לי. מן הסתם, אם מכונה ייקח לי קצת יותר זמן, ייקח לי פחות זמן ואני יותר יעיל, ואני רוצה לשפר את היעילות, שניהם נותנים את אותה תוצאה, אבל שאלה בכמה זמן, כמה עלויות וכו' וכו'. ובונוס פוינט, אמרתי שיש פה צ'קליסט של 3 נקודות, סליחה שצעקתי, בונוס נקודה רביעית, אם אתה ממש רוצה להכין את עצמך וממש להיות מוכן כבר בימים הקרובים לבנות AI Automation, אתה צריך להכין את הדאטה. כמו שאמרתי בנקודה על ההבדלים בין צ'אט להשתמש ב-OpenAI במודלים שלהם, זה שצריך לעשות סוג של Prompt Engineering. ככל שעכשיו אתה שנייה תנתח מה הנתונים כרגע שאני עושה למשימה הנוכחית שאני מנסה לעשות לאוטומציה, כרגע האנשי צוות שלי, איזה דאטה הם מקבלים, אוקיי? סתם נגיד, לא יודע מה, לעשות סרטון יוטיוב עכשיו, אוקיי? לעשות סרטון. מה אני צריך? אני צריך רעיון, אני צריך סקריפט, אני צריך איזשהו אולי מחקר שוק על סרטונים שאנשים אחרים מעלים, אוקיי? זה הדאטה שאני צריך. מה היה צריך לקבל? אולי אני צריך לעשות כל מיני, ללכת לכל מיני דפים של, לא יודע מה, סושיאל מדיה, חדשות, לא יודע מה, ולהוציא מהם, לעשות סקרייפ, להוציא מהם מידע. ואז לעשות את הדברים האלה. נניח שעכשיו אני שולח הודעות ללקוח מסוים. מה יש בראש של האיש צוות כרגע ששולח את ההודעות האלה, ומה אני צריך כדי שה-AI גם יקבל את הדאטה הזה, כדי שהוא יוכל לעשות את הדברים האלה. זה אחד. אז מבחינת, הדבר הראשון זה האינפוטים. הדאטה הראשוני שאנחנו צריכים לתת ל-AI, והדבר השני זה האוטפוטים. מה שבסוף אני שולח ללקוח, נניח שזה איזושהי תמיכה שאני נותן ללקוח, ההודעה שאני שולח לו בוואטסאפ, במייל, אם אני יכול עכשיו לקחת אותה ולשלוח אותה ל-AI, תשלח לי אחד כזה בדיוק, זה ממש יעזור לנו לאמן את ה-AI כדי לעשות את התוצאה שאנחנו רוצים. אז טיפ טוב שאפשר כדי לחסוך זמן על זה, זה פשוט לך לוואטסאפ, קח את כל הצ'אט, את ההיסטוריה צ'אט עם לקוחות מסוימים, תדביק את זה בצ'אט GPT ותגיד לו, תן לי שאלה תשובה, אחר כך אפשר לקחת את זה ל-AI ובאמת לאמן אותו בצורה טובה, ואז ברגע שיש לנו את הדאטה שה-AI צריך, את הדאטה שאנחנו מכוונים אליו, מאוד קל לנו עכשיו לבוא ולאמן את ה-AI כדי שיעשה בדיוק את אותה משימה, וגם עשיתי פה עוד נקודה שלישית, איזשהו בדיקות כדי לוודא שאנחנו מגיעים לתוצאה שאנחנו רוצים, אבל ברגע שיש לנו את שני אלה, מאוד קל לדעת אם אנחנו בתוצאה או לא בתוצאה. גם לבן אדם שבונה את זה, שלרוב זה יהיה איזשהו AI expert, או מישהו כמוני, מפתח או לא יודע מה, יהיה יותר קל לבן אדם שבונה את זה להבין, זה התוצאה הסופית שאתה רוצה להגיע אליה, סבבה. אני עכשיו אשתמש בכל הכלים שיש לי בארגז הכלים, כדי להוציא את זה לפועל וכדי להבין מה אתה רוצה, כי ברגע שאני מקבל אישית, אני מקבל את התוצאה הסופית, מאוד קל לי לחבר בראש, אוקיי, אני צריך לחבר את זה, אני צריך לעשות את זה, צריך לעשות את זה, אז זה חוסך זמן גם לאמן את ה-AI וגם לעשות אינטראקציה עם אנשים כמוני, מפתחים. וזהו, זה הצ'קליסט, אז רק כדי לסכם לכם את זה, כדי שיהיה לכם במסודר, אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות, זה בעצם להחליט מה אנחנו בונים, אוקיי? ולעשות איזושהי טבלה, לא חייב כאילו, זה לא חייב להיות כזה מסודר בשלב הראשוני, אנחנו רוצים לרוץ מהר, אבל לפחות להבין כמה זה עולה לנו היום, וברגע שאנחנו נשתמש ב-AI, כמה זה יהיה לנו אחר כך. מה בונים? אנחנו רוצים להשיג API key, אנחנו רוצים להשתמש בכלי מסוים, אולי להתחיל להירשם. רוב העסקים משתמשים כנראה ב-make.com או Zapier, אולי אם אתה רוצה לעלות כיתה שנייה, ללכת ולשחק עם N8, אולי להירשם ל-N8, לראות איך זה עובד וכו' וכו'. והדבר הרביעי, זה בעצם, מה אמרנו שמה? כן, דאטה. אוקיי, הדאטה הראשוני של המשימות הראשונות שאנחנו רוצים להתחיל. ברגע שיש לנו את כל אלה, מאוד קל להתחיל ולבנות, ומאוד ברור מה אנחנו מנסים לעשות, ומקצר לנו את כל התהליך. אז תודה רבה על הצפייה, ואם יש לכם שאלות או משהו מסוים שלא עשיתי, אני מתכנן להעלות הרבה סרטונים, ואני רוצה שזה יהיה שאלות, שזה יהיה סרטונים על סמך דברים שאנשים מתקשים איתם, או לא יודע מה, כדי שזה כמה שיותר רלוונטי. תוכלו להגיב או בלינקדאין, בסרטון למטה, או ביוטיוב. אני פשוט אעבור על השאלות האלה, ואני אעשה תשובות מותאמות אחד-אחד. ואם אתם צריכים ייעוץ יותר ספציפי לעסק שלכם, תהליכים מסוימים שאתם רוצים להתייעץ לגביהם, תוכלו גם לשלוח הודעה בלינקדאין,
ונדבר עליהם. תודה על הצפייה ונתראה בסרטון הבא, ביי ביי.